היום נעשה משהו בלתי נשכח שישאיר זיכרון של שמחה מבורך. היום נשלח יד ללטף את ראשכם, היום החיוך יהיה שלכם. יאללה, יאללה, תגיד לי מה לעשות ונתחיל כבר, אין לי כוח לשטויות האלה, נו. תבין שאתה הילד שצריך לעזור לי עם התמונה. חבל שאני לא שומע אותך. באמת חבל. ילד אחותך, זה קודם כל. אני מסיים י"א. וכן, אני הפועל במה של הצגת י"ב. בסדר, בסדר, בחור, אל תתרגל. לך לפנס באמצע, בבקשה. פועל במה בהצגת י"ב. עונש חינוכי. מוטי וקסמן, המועצה הפדגוגית לא תעבור בשתיקה על מעשיך. אתה תעזור בהכנות להצגה של י"ב, וכדאי מאוד שתתנהג למופת. אתה על הכוונת. מערכת החינוך. שנים של השתלמויות, ומה הם יודעים עלינו התלמידים? כלום, נאדה. אתה לא רוצה לדעת על מה אני מדבר אולי? ממש לא. תעבור לפנס B19. והמורה המעצבנת הזאת. אין לה מה לעשות בחיים חוץ מלאמלל את התלמידים שלה. בטח כל הימים והלילות יושבת וכותבת עונשים חינוכיים, סתם שיהיה. אתה יודע מה הכי קטע איתה? לא, אבל אני בטוח שתגיד לי, כן? לא מזמן יאיר לפיד חיפש מועמדים לתוכנית שלו, והיא הייתה בטוחה שהיא תככב אצלו עם הסיפור שלי. מה יאיר לפיד אמרת שם? נו, לפיד הקדיש תוכנית שלמה לענייני חינוך, והוא חיפש מורים מגניבים שמתראיינים טוב, אז הוא היה גם אצלנו. חכה, תראה את הקטע הבא ותבין לבד.
גבירותיי ורבותיי, הרשו לי להזמין הערב את מועמד מספר 1, סגן מנהל י"ב 3, סגן מנהל בית הספר ומחנך כיתה י"ב 3. קבלו אותו, יהודה קישיבה. הרשה לי להסביר לך מה הולך לקרות כאן. אני אשאל אותך את השאלון המפורסם שלי, אתה תענה ונגמור עניין. ומה עם הרעיון עצמו? אין צורך, אני אבין הכל דרך השאלון. אתה בטוח? מה? ההורים שלך אחים? כן, אני בטוח. שאלה מספר 1. מה התכונה הבולטת שלך? הגינות ורגישות. וגם חוש הומור. כן, והסנדלים. מה הכי ישמח אותך? הכי ישמח אותי שכל התלמידים הרוסים יעופו מפה, יתחלפו בישראלים, ושהרוסיות יישארו. מה זה? השאלון הזה חושף ממני את כל האמת. אמרתי לך, תודה רבה. נעבור למועמד הבא. המועמדת הבאה היא המורה לספרות אריאלה בליצקי. מה התכונה הכי בולטת שלך? שאצלי כולם תלמידים של 100. השלימי את המשפט. אם תלמיד מפריע לי, אני מעיפה את אלה שיושבים מאחוריו. מה הדבר שייחודי רק לה? שאני יודעת לכתוב על הלוח בלי להפנות את הגב שלי לתלמידים. או שאני יודעת לצעוק ולחייך בו זמנית. סליחה, למה אתה מפריע לי? מה הפנטזיה הכי כמוסה שלך? שסוף סוף ירד לי החיוך הזה מהפנים. תודה רבה ולהתראות. המורה הבא ישר מהפינות האפלות של המעבדה לכימיה. קבלו אותו, גריגורי גרישה קנופוב. שלום, יאירушка. מה נשמע? הכל בסדר בבית? יש כימיה עם האישה? כן. בשבילך יש לי רק שאלה אחת. מה הדבר שיגרום לך לבכות? מה הדבר שהכי קשה לך לעשות? בשבילי, יאירушка, הכי קשה לכתוב את ההפרעה לתלמיד. תודה רבה. יד שלי לא מסוגל לשים את הסימן על הדף. תודה. כי כשתלמיד לא משתתף בשיעור, בשבילי זה מכה. כי אתה מבין, יאירушка, זה לא התלמיד אשם, זה הגריגורי אשם. תודה רבה ולהתראות. לפני שאני הולך, יש לי מתנה קטנה בשבילך. חמצון חיזור, טטרציה, קשר ונדרוואלס. אני רואה שהמכונת צילום עובדת אצלך שעות נוספות, אה? בשביל תלמידים, יאירушка, אני לא חוסך בכלל. טוב, תודה רבה ולהתראות. אני רואה את החזק, את הקולוניה. אתה יודע, אני כל בוקר למכון בריאות הולך. ואני משקולות. טוב, תודה רבה ולהתראות. סלמת, משוגע. אוף, את זה יש לי. שני אלה אותו דבר. איזה עונש זה כל הדפים האלה. זה לא עונש, זה כבוד. טוב, נעבור למורה הבא. המורה הבא הוא המורה המעולה למתמטיקה, מיכאל רוזנברג. אתה נראה לי בן אדם רציני. נראה. סליחה? נראה זה בעבר, בהווה אומרים נראה. טוב, נתחיל. מה היית אם לא היית מורה למתמטיקה? מורה ללשון. נראה לי באמת היית צריך לבחור. נראה, זה נורא! זה לשון של מטבח, רמה 3 יחידות לימוד! טוב, סליחה, נראה, נורא. נעבור לשאלה הבאה. אינני יכול לתעכב עוד. חייב אנוכי לאסוף את ביצי. ובתפנית חדה נעבור למורה הבא. מורה לבקרים וקצין ביטחון של בית הספר שבח מופת. קבלו אותו, יעקב העליון. שלום יעקב. מה זה? איך קראת לי? מה, אני חבר שלך?
מה, גדלנו יחד? זרקתי עליך סוכרות בבר מצווה? מה זה היעקב הזה? סליחה, אז איך לקרוא לך? המורה, מה זאת אומרת? טוב, המורה, נתחיל. שאלה מספר 1, מה התחביבים שלך? לאכול חרובים, לעשות שוחר בקורילקה ולעשות מסאז' אם אתה רוצה אולי איזה אחד. לא, תודה, זה מספיק לגמרי. נעבור למועמד הבא. המועמדת הבאה היא המורה לאנגלית ריקי המורה לאנגלית ריקי, קבלו אותה. It's supercalifragilisticexpialidocious, even though the sound of it is something quite atrocious. מה, אין פה שולחן לשבת עליו? מה זה? שלום גם לך. שלום. מה הדבר שאת הכי אוהבת לעשות? לטפל בבעיית משמעת ולהעיף גורמים עוינים. מה המשפט המפורסם שלך? מי שאין לו חוברת, אין לו מה לעשות פה. שלא יחמם את הכיסא. סליחה, פיש, החוצה! מה, ככה בלי בעיות את מעיפה תלמידים מהשיעור? לא, אני לא... סליחה, אתם שם בסוף, אני עוד שנייה אעיף את כולכם החוצה! שלימק, אני לא מתווכחת, תעביר את עצמך לפה. עכשיו! מה דעתך להתחרות לתואר מורת השנה? ההצעה מאוד מקורית אני חייבת לומר, אבל אין לי כוח לשטויות. תמשיך. סליחה, אדון אולר ואחים לבית גוניצקי, אני אפריד ביניכם. סליחה, אדון לפיד, גם אתה. מה, באת לעשות פה פאן? סליחה ריקי, זה לא בסדר, אין לי זמן לזה, באמת שלא באתי לפה סתם. סליחה, אדון לפיד, אף אחד לא מחזיק אותך להיות פה, קיצור, לא משנה. רוצה? תצא. אבל... סליחה, סליחה, החוצה. מה זה ההתנהגות הזאת? טוב. מר מזגנוב, באמת, לא עכשיו. מר מזגנוב. כן. Здравствуйте, ребятишки! Наша школа организует летний лагерь в кибуце Реводи. На протяжении 3 дней будут проводиться интереснейшие кружки математики, теоретической физики, шахмат и что, где, когда. А также желающие смогут посещать ночной клуб и бассейн. Этот лагерь устроен для тех, кто хочет достичь еще дальше, еще выше и дальше всех моих знаний. Вопросы есть? Да. У Таи. אני מאוד מצטער, מר יאיר, אתה יכול להמשיך בתוכנית. סליחה, זאת הייתה בעיית ביטחון קטנה. אני אטפל בזה אחרי זה. נעבור למורה הבא, המורה לפיזיקה וקיטור מהלך, איגור ליסינקר. מה התכונה הכי בולטת שלך? טוב לב. אשלם את המשפט. הייתי רוצה ייתנו לי לחבר את בחינת הבגרות השנה. מה הדבר הכי שנוא עליך? כשאף אחד לא מקבל ציון שלילי במבחן. וכיצד אתה מתמודד עם זה? לא יודע, זה אף פעם לא קרה. טוב, בוא נעבור נושא. מהו הצליל האהוב עליך? פעימות הלב של התלמידים שלי כשהם מקבלים את המבחנים. טוב, אולי די עם זה? אתה בעצמך, יש לך ילדים? בינתיים, כן. ושאלה אחרונה להיום, וברוך שפטרנו, מה המוטו שלך לחיים? 99% ידע שווה 0% מקצוענות. כל תלמיד צריך לדעת כל מילה, בכל עמוד בספר, בעל פה. טוב, תודה רבה, נעבור למורה הבא, זה ספיק. המורה הבא, מנהל מגמת אלקטרוניקה, מר חייט סלומון. שלום. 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 אם היינו שואלים אחד מהתלמידים שלך, מה הוא היה אומר שמאפיין אותך? מאפיין אותי שלווה ורוגע. תימא'לה, למה אתה מאחר פוצקה? למה? אתה רוצה תשומת לב, רוצה נשיקה, מה זה? חייב, באמת, חייב, בבקשה. לא בזמן ההצגה. מה יגרום לך לאושר? מה זה?
מה אתה מסתכל עליי? מי זרק זה? זה לא אני. אני ראיתי אותך זרק זה! אבל זה לא אני. תרים את זה מיד! כבניימה! אבל המורה... תרים, תצא! ותבוא שבוע בשבע! הלו, אתה מפוטר, אתה יודע לאן אתה שולח אותי? זה בית ספר, זה בית משוגעים, מה אתה הדבר הזה? הלו, מה אתה... נו, אתה רואה אפילו לפיד בשוק מהם, נו, באמת, זה פה. כי עשתה לי המורה מעצבנת הזאת. כל החברים שבמסיבה, ואני תקוע כאן. סליחה, ראית אולי את הצעיף נוצות שלי? תגידי, מה אני נראה לך, מחלקת אבדות? מה, אולי להכין לך קפה אולי? מה, אני עוזרת תלבושות שלכם? די, תרדו לי מהפלין כמעט! טוב, תרגע, זה עצבני. הלו, בן אדם, תגיד לי, מה ככה? השתגעת? די, לא רוצה, נמאס לי! 24 שעות אני על הרגליים בשביל החזרות שלהם, ואני צריך להיות נחמד, וואלה יופי. טוב, הגזמת קצת, נהיה לי, שכחת שמשלמים לי פה כדי לטפל בתאורה, לא בבעיות שלך, כן? לא משנה. קח את הפנס בפרונט לאמצע. סתם שתדע, לא נראה לי שהמורה זה הבעיה שלך, כן? טוב, אל תתערב ותגיד לי מה לעשות וזהו, נו. מצידי מתאים לי, מה, נעשה קצת עבודה, כן? לך לפנס Z835. כאן? בדיוק. טוב, בסדר, אתה צודק. זה לא המורה וזה לא המועצה הפדגוגית. זה הם. בגללם העונש. אם ההצגה שלהם לא הייתה דווקא השנה, אז היו מעבירים את זה לשנה הבאה. ואז כבר היו שוכחים מהעונש שלי. אל תזוז, עשה טובה, אה? צריך לראות אותם כל החודשים האחרונים האלה. כל הבית ספר על הרגליים בשביל החזרות שלהם. רקדים בשיעורים, שרים בהפסקות. נכון, השכבה הזאת מאוד מגובשת, אבל לעשות מעצמם עניין כזה גדול. איזה עניין? נו, אתה מכיר את הסדרה פרנדס? לא. נו, פרנדס, ג'וי, רוס, פיבי, מוניקה. לא מכיר, אומר לך, נו. תאמין לי, השכבה הזאת חיה בסרט, אני אומר לך. תראה את הקטע הבא ותבין. גבירותיי ורבותיי, הרשו לנו להציג אלמנט בולט במיוחד בנוף האנושי של מחזור נ"ח. קבלו את המנהלת בפועל של התיכון, פולינה! אלמנטים בולטים נוספים בשכבה, התיירים הבית ספריים.
זה אנחנו עושים. היי! חבר'ה, יום אחרון ללימודים, לא הגיע קצת לזמן להכיר את הבית ספר, בואו אני אעשה לכם סיור קטן. לטיול יצאנו, זהו תיכון, שבח מוחד. אבל נמשיך. ערב אל הר עלינו, את הים ראינו. או, מורה! בוא תכיר את המחנכת שלך. או, שלום, צחי. אתה בחיים אני רואה שהכל בסדר, נכון? דרך אגב, זה ספר. זה ספר? זה ספר. זאת כיתה י' ב-4, הכיתה שלכם. אין, מזמן לא הייתי פה. בואו תכירו. למרות שהם עכשיו בספורט, אבל תראו את הכיתה. מזמן לא הייתי פה. לפני 3 שנים זה לא היה ככה. זה וזה לא היה פה. אתה מריח פה את הריח של הלימודים. לימודים? כן, זה ריח נפלא, חבל על הזמן. יאללה כן. באנו בשורה אל הכרם, רוח שערה ונשבר ענף, שמה בין פילי חפרפרת, 1000 רקפות כל או, עכשיו הגענו למקום הכי חשוב בבית ספר. פה יושבים כל המזכירות. כמו הים, כמו לב הים, ליבו של מרקו סוער בו, הוא יורד לחוף, יורד לחוף. אמא! צחי! מה אתה עושה פה? מה אתה עושה כאן? לקחו אותי לסיור בבית ספר. אמא! המדחקים והלב הוא יוצא אלמנטים בולטים מאוד בשכבה, דיירי השירותים של הבנות. קומה ב'. אנחנו במסך עשן, מנותקים מסדר והזמן, ואת הגעת לדרך. Курить это классно, это круто. הגעת דרך ארוכה, נסיר הדאגה, נסיר המועקה. הנוף האנושי של מחזור נ"ח לא היה אותו דבר בלעדיהם. קבלו את הסלבס של השכבה. Ladies and gentlemen, broadcast alive to you and yours. It's Mr. X to the Z exhibit. Yeah, bouncing. Come on. The first day of the rest of my life. X stand behind the mic like Walter Cronkite. Y'all keep the spotlight. I'm keeping my bombs tight. Lose sight of what you believe and call it a night. This ain't the lightweight cake mix shit that you're used to. Teflon territory, you just can't shoot through. You gon' shoot who? Not even on your best day. Rolling the Wild West way, giving it up. Leaving the whole world stuck, not giving a fuck. Late in the cut, now we break through in the rut. Come on, Hennessy and orange juice, baby, fill up a cut. Quick to grab Mary Jane by the bucket, squeeze. Loosen up, let your hair down and draw
festivities. Fuck across the house like lockdown facilities. Bitches be quick to give me brains while I post the rain. Going up and down my dick like the stock exchange. Rearrange the whole game with my rugged sound. Won't even say your own name when I come around. Stay on top but remain from the underground. To the Z and we all in the family. Rearrange the whole game with my rugged sound. Won't even say your own name when I come around. Stay on top but remain from the underground. הכירו אותנו ככה חופשיים ומשוחררים, לא תמיד היינו כאלה. אני הגעתי לארץ בגיל 8, כבר יום למחרת שלחו אותי לבית הספר. אירוע חשוב, לא? הסתרגנתי, הסתרקתי, התלבשתי, רובשקה, מכנס, שלקס, גרביים, סנדלים, ויצאתי לבית הספר. מגיע לבית הספר, אני לא מבין מה קורה. שמעתי לך כזה פורים, אבל זה לא היום. כולם לבשו תחתונים וגופייה. מאוחר יותר הבנתי שבוקסר זה הלבוש הלאומי בישראל. בוקסר כפיג'מה, בוקסר לשטיפת מכוניות, בוקסר לבקר את סבא וסבתא בבית אבות, בוקסר לחתונה, מעולה, חסכוני מאוד. אבל עזבו בוקסר. השוק האמיתי זה התרומות. אני יושב לי בבית, רואה ישראל פלוס בנחת, וקע בדלת, פותח את הדלת, עומד לי נער עם בוקסר, מושיט לי שקית עם כסף. אני חושב וואלה, נחמדים פה בארץ. בא לקח את השקית, פתאום רצה לשכן, אומר לי לא, מה אתה עושה? זה לתרומות, אתה לא רואה? אני לא יודע מה קורה פה, עומד לי נער, בריא לחלוטין, עם ידיים, עם רגליים, אז אם אני תורם, אז לפחות שינגן משהו. זו מדינה מוזרה, אני אומר לכם. אבל מה הכי מוזר כאן? שכולם מדברים בשאלות. מה קורה? מה נשמע? מה העניינים? איך הולך? מה הולך? או בקללות. הבנתי שככל שישראלי חבר טוב שלך, ככה הוא מקלל אותך יותר. פעם הגיע אליי איזה חבר גרוזיני ותיק, באמת, מה זה התגעגעתי אליו? איך שהוא יורד מהמטוס, אני רץ אליו בהתרגשות, בא לברך אותו, מה נשמע, יא מניאק, יא קקה, יא אפס. יא אפס, טוב, טוב. למה זה מגיע לו, באמת, אין, זה קשה שלבים ראשונים בארץ, באמת. ואת זה, שתפסתי את העברית יותר מהר מההורים, זאת הייתה הטעות הכי גדולה שלי. מגיל 9 אני מנהל את ענייני הבנק של אבא ואתה חוזה דירה של הדודה. נכון, אני ילד אחראי, אבל לשלוח אותי לאספת דברים של עצמי? באמת! וכשאימא שלי הולכת לקופת חולים, ולוקחת אותי בתור המתרגם של הרופא, תחשבו איך זה נראה. יושב גינקולוג, ואני בן 9, מאבחן את אימא שלי. באמת! מוגזם! אבל אל תראו אותי ככה, אני בחור סלחן. על הכל אני יכול לסלוח, חוץ מדבר אחד, הקניות. אני בחיים לא אשכח את התקופה הזאת ברוסיה. בשביל לקנות חלב, הייתי צריך לייבש את השקית המסריחה הזאת, שהייתי לפני חודשיים, לתלות אותה, לייבש אותה, לעמוד בתור מפה ועד מחצ'קרה, בשביל להגיע למוכר הקשוח הזה, שעושה לך טובה שמוכר לך, אם בכלל נשאר מה למכור. אבל אז, לקראת הערב, כשהשלוק המיוחל הזה של החלב מגיע לפה, איזה תענוג. ופה, מה? על כל קונה בסופר יש מוכר שמחייך בלי סוף. שקיות בשפע, מקררים מפוצצים בחלב, ולא סתם חלב, זה הולך ככה. חלב 1%, חלב 3%, חלב בקרטון, חלב בשקית, חלב עם שומן, חלב בלי שומן, חלב בלי סידן, חלב עם סידן, כאילו מה? הוא לוקח שלוק מהחלב, אומר, לא, היום הם הגזימו מהסידן. אבל מה? גם אני התקלקלתי. הפסקתי לתת שירותי תרגום שכבר מזמן מסתדרים מצוין גם בלעדיי. שולט מצוין בשיטת נפנוף התורמים, כבר תרמנו. וגם בשיטת נפנוף המנגל במשולש של איתנו, כן, הכי חשוב. כמו כל ישראלי, למדתי לדבר בשאלות. למה מה שלכם בעיה עם זה?
אני לא מבין אותך, מה, נראים לי אחלה חבר'ה האלה, מבסוטים כאלה. בטח מבסוטים, מה רע להם? הרי י"ב זה השנה. לא יודע, נהיה לי אתה מגזים, נהיה לי הרבה בגרויות, לחץ, עניינים. איזה לחץ, את כל הבגרויות הקשות עושים כבר בי"א. בינתיים הם סתם מסתובבים בבית ספר כמו איזה סלבריטיז ולא עושים כלום. די, כבר נמאס לי מהפוזה הזאת, שיעופו כבר. בוא, אתה יודע, אם יעופו קצת, אם תתחיל לתקתק קצת עבודה במקום לדבר כך הרבה, ילד? מה ילד? מה ילד? עוד פעם מתי, מה ילד הזה שלך? לא אומרים לך שאני כבר לא ילד. מה אתה כזה מת להתבגר? עכשיו הייתי חוזר לתיכון. בטח, מעניין לאיזה כיתה גם. איזה כיתה? לי"א. אני מצחיק את עצמי, בוא'נה, בטח שלי"ב, מה אתה חושב? אתה לא יודע איזה עניינים הרצנו בי"ב. איזה דחקות, כל היום רק וודקות בלגנים, לא באנו בכלל לשיעורים, מה השיעורים? רק טרטרנו י"א-ניקים מעצבנים כמוך. אתה רואה? אפילו אתה אומר שי"א זה סתם וס וי"ב זה הכי קול. מה לעשות, נדפקת, כן? בסדר, בוא תעבור לפנה, זה 9 באמצע שם. לא. האמת היא שאני לא כועס עליהם בגלל העונש. אני כועס עליהם בגלל שהם מעליי. כמה שאני לא עולה, הם תמיד יהיו מעליי. כשהייתי בכיתה